פרשת בחוקותיי. הרבה ראשונים שאלו שאלה על הפרשה, גם בספרי הפירושים לפרשה וגם בספרי המחשבה והאמונה שלהם. הראשונים מאוד התפלאו על כך שהשכר של הפרשה הוא שכר גשמי. והם שאלו איפה השכר הרוחני. אני ממש, אני חושב שממש כמעט כל הראשונים שאלו את זה. ואני אקרא לכם את לשון הרמב״ם. אני מזהיר אתכם שכדי להבין את הנושא הזה צריך המון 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 דברים מסביב. זה לא רק זה לא שיעור פרשת שבוע רגיל. אנחנו נדבר פה על קצה המזלג. כי שאל הרמב״ם בהלכות תשובה את השאלה הבאה. אומר הרמב״ם הקדוש בפרק שמיני של הלכות תשובה, הטובה הצפונה לצדיקים היא חיי העולם הבא, והן החיים שאין עמהן מוות. זכר הצדיקים הוא שיזכו, אני מדלג בדילוגים, זכר הצדיקים הוא שיזכו לנועם זה, נועם של העולם הבא, ויהיו בטובה זו. בעולם הבא אין בו גוף וגבייה, אלא כמלאכי השרת. ומה הנקודה של העולם הבא? נהנים מזיו השכינה. זה השכר של העולם, נהנות מזיו השכינה. והשכר הזה זה בעולם הבא. והרמב״ם מתרגם את המושג ונהנים מזיו השכינה. דרך אגב, יש מקומות שכתוב יותר מנהנים, ניזונים מזיו השכינה. האמת היא שהמושג הנאה בחז"ל זה כמו להיות ניזון. ומהו שאמרו ונהנים מזיו השכינה? שיודעים ומשיגים מאמיתת הקדוש ברוך הוא. כלומר, העולם הבא זה לפגוש את ריבונו של עולם. לא יראני האדם וחי, אבל אם ימות, יראני, יראה אותי. אם יכול, מה שאפשר לראות, לא יודע. והרמב"ם כותב שזה הפירוש העמוק של הפסוק, למען ייטב לך וארכת ימים, למען ייטב לך, דרשו חז"ל, מפי השמע למדו, אומר הרמב"ם, למען ייטב לך עולם שכולו טוב וארכת ימים לעולם שכולו ארוך וזהו העולם הבא. וכותב הרמב״ם שטובת העולם הבא אין כוח באדם להשיגה על בוריה. ואין לה ערך ודמיון. ואומר הרמב״ם, זה שהחכמים קוראים לעולם הזה, לעולם של השכר, עולם הבא, זה לא מפני שלא מצוי אתה. הוא מצוי ועומד, שנאמר, מה רב תורך אשר צפנת ליראיך, הוא צפון, הוא נמצא. אוקיי. אז קראנו עכשיו בדילוגים את פרק ח' בהלכות תשובה. שכתב הרמב״ם שהשכר של הצדיקים, שלכם, זה חיי העולם הבא. שזה בעצם, לפגוש את הקדוש ברוך הוא. הדבקות בהשם. ולהיות נהנים מזיו השכינה. כמו שרואים את בתהילים, בפעמים, כמו הפסוק. אחת שאלתי מבית השם אותה אבקש. שבתי בבית השם כל ימי חיי. לחזות בנועם השם.
ולבקר בהיכלו. מחסות בעולם השם. צדיקים יושבים, תורתם בראשיהם, ונהנים מזיו השכינה. נפלא. שואל הרמב״ם, אחר מגיעה השאלה, שכל הראשונים שואלים, על הפרשה שלנו. מאחר שנודע, ששכרם של המצוות והתורה שנזכה לה, ישמעו דרך השם הכתובה בתורה, היא חיי העולם הבא. מהו זה שכתוב בכל התורה כולה? אם תשמעו יגיע לכם, מי עוד ישמעו יקרא אתכם, כל אותם הדברים בעולם הזה, גון צורה ורעב ומלחמה ושלום ומלכות ושפלות וישיבת הארץ וגלות והצלחת מעשה והפסדו ושאר כל דברי הברית. כלומר, אני עוזב את הרמב״ם עכשיו. זה לא שיעור ברמב״ם. חזור לרמב״ם. שואל הרמב״ם, אז תסבירו לי את פרשת שבוע שלנו. פרשת שבוע שלנו כתוב, אם בחוקותיי תלכו. ומי לא אוהב את האחד עשר פסוקים היפהפיים שקראנו בשני וחמישי בשבת שנה מעוברת שיש רק בחוקותיי. אם בחוקותיי תלכו ובמצוותיי תשמרו ועשיתם אותם ונתתי גשמיכם בעיתם, יהיה גשם. מה צריך יותר מגשם? אני לא צריך יותר מגשם. זה מה שאני מבקש. מה גשם? כי אם יש גשם, מה יש? נתנה ארץ יבולה, עץ השדה יתן פריו, לא רק תבואה. כן, תבואה זה גם כינוי לפירות. יהיה עצים. ומה קורה כשיש עצים? יש צל. מה יותר טוב מצל? עצים גבוהים. זוכרים את העץ פה בלב הישיבה? דיברנו על זה. דיברנו על זה. שלא לעקור אותו. והשיג לכם דיישת בציר, בציר השיג את זרה. כלומר, יהיה כל כך הרבה עבודה בשדה. שורו, הביטו, ראו, מה גדול היום הזה? יש תבואה רבה, ולכן הולכים לדוש. אבל חבר'ה, תפסיקו לדוש, תלכו לבצור את הענבים, ועוד לא גמרנו לדוש, יש כל כך הרבה חיטה. מה לעשות, הענבים בשלים, והשיג לכם דיישת בציר, ובציר השיג את זרה, בוצרים, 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 מה בוצרים? ענבים, שעושים עם יין, בוצרים את הענבים, ופתאום אומר חבר'ה, תעצרו את הבציר, למה? צריך לזרוע. כבר הגיע חשבן? אנחנו בוצרים כבר מאמצע הקיץ, יש כוח הרבה ענבים. בציר השיג את זרה, ואכלתם לכם לשובע, וישבתם לבטח בארציכם, ונתתי שלום בארץ. אנחנו אנשי שלום, ונתתי שלום בארץ. איזה יופי. מה זה שלום? מלשון שלווה, מלשון שלום, זה חיבורים, שכבתם ואין מחריד. שוכב על הגב, שקט, ואין מחריד. אף אחד לא קורא לי, אף אחד לא מפחיד אותי. וישבתי חיה רעה מן הארץ. פעם היה חיות רעות. אנשים עוד פחדו מהם. ישבתי חיה רעה מן הארץ. וחרב לא תעבור בארציכם. אם היה כתוב היום, היו קוראים, וכתמם לא יעבור בארציכם. דברים כאלה. ורדפתם את אויביכם, ונפלו מכם לחרב, ורצו מכם חמישה מאה מכם הרבה ירדפו, ויפריתי אתכם, והרביתי אתכם, והקימותי את בריתי אתכם, ואכלתם ישן, נושן, וישן, פני חדש תוציאו. שואל הרמב״ם, רק רגע, לא אמרנו ששכר המצוות זה צדיקים יושבים, ותרותיהם בראשיהם, ונהנים מזיו השכינה, ועולם הבא, עולם של השגה האלוקית. מה שאני רואה פה זה שפע חומרי. את זה שאלו ממש כל הראשונים. ומה שמתברר, השאלה ברורה לך. אתה לא שואלים על זה. זה נמצא בכוזרי, בספר העיקרים,
ברמב״ם, ברמב״ן פה על הפרשה, בכלי הקר יש לו פה מה, על החרוך, זה כאילו שאלה, נקרא לזה שאלה קלאסית, כאילו מצויה, דנו בה. והאמת היא, שאני רוצה להסביר את הפרשה על פי הנגלה ועל פי הנסתר. אני לא חושב, פעם הייתי עושה מזה מחלוקת. אני לא חושב שזה מחלוקת. אני חושב שיש תפקיד לנגלה, יש לו משמעות, הוא עומד לפני עצמו, אבל צריך להבין שהוא לא, הוא לא כל הסיפור. אז קודם כל נגיד זה לא שלו כל הסיפור, הוא רק ההתחלה של הדרך. אז קודם כל נגיד את הדבר של הנגלה. והנגלה לא יספק אתכם כל כך. הרמב״ם אומר את הנגלה, דרך אגב, זה שהרמב״ם אומר את הנגלה, זה לא אומר שהוא לא האמין במשמעויות היותר עמוקות. פשוט, כרגע הוא אמר פה את הנגלה ב... אומר הרמב״ם, אתה צודק, השכר שכתוב בפרשת בחוקותיי, השכר שכתוב בפרשת והיה משמוע שאתם אומרים כל יום, הפשוטים פה אומרים את זה כל יום פעמיים, בבוקר בתפילת ערבית, והצדיקים פה אומרים את זה גם בקריאת שמע של ערבית. אלה שאומרים שלוש פרשיות בקריאת שמע של ערבית. זה צדיקים גדולים. אז בים שמוע, אז יהיה לכם גשם. שוב, הגשם, יהיה דגן, תירוש, יצער, יהיה עשב לבהמות. אומר הרמב״ם, השכר הזה שכתוב בתורה כל כך הרבה, הוא באמת לא השכר, והיא הידיעה. הוא בסך הכל אמצעי. כלומר, אני קורא לכם את הרמב״ם. חוזרתי לרמב״ם ולמשקפיים. אומר הרמב״ם. אז הוא שואל, מה זה שכתוב בתורה, אם תשמעו את המצוות, הגיע לכם סוב עבירה וכו'. כל אותם דברים באמת היו ויהיו. בזמן שאנו עושים כל מצוות התורה, יגיעו אלינו טובות העולם הזה כולן, יהיה גשם ויהיה שפע וכו'. אבל תדע לך, אומר הרמב״ם, אין אותם הטובות סוף מתן שכרן של מצוות. זה לא, מה זה זאת אומרת סוף? זה לא סוף מתן שכרן של מצוות. כלומר, זה לא התכלית, זה לא הפואנטה, זה לא כאילו, זה בלכות תשובה. עכשיו פרק ת', קודם הייתי פרק ת', אמרתי פרק ת', וגם אתה יכול לצרף את הפרק האחרון של הלכות מלכים, כי זה מסתנכרן עם דברים פה. אומר הרמב״ם, זה לא הסוף, במובן שזה לא, זה לא פסגת השכר, אלא כך הוא היצע הדברים. הרמב״ם כאילו כתב, בוא, שב שנייה אחת, אומר הרמב״ם, כך הוא היצע של דברים. כך הוא הצעת הדברים. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה זו עץ חיים, לכל עושה כל הכתוב בה, ועוד עוד דעה גמורה נכונה, זוכה בלחיי העולם הבא, ומה זה חיי העולם הבא? עיין פרק ח'. לפי גודל מעשה וגודל חוכמותו, הוא זוכה בעולם הבא. עכשיו הוא מוסיף הרמב״ם ואומר, והבטיחנו בתורה, המילה הבטחה ברמב״ם פירושה, נתן לנו משענת. הבטחה זה משענת. לא סתם מובן של, אני מבטיח לך, אלא במובן של, הבטיחנו, כלומר, נתן לנו משענת, מבטח. הבטיחנו בתורה, שאם נעשה אותה, את מה? התורה, בשמחה, ובטובת נפש, כלומר, נעשה את התורה בקטע טוב, לא עם פרצוף תשבר, בשמחה ובטובת נפש, ונהגה בחוכמתה תמיד, יסיר ממנו כל הדברים המונעים אותנו מלעשותה, כגון חולי ומלחמה ורעב. ישפיע לנו כל התורות המחזקים את ידינו לעשות את התורה, כגון צבא ושלום. ורבות כסף וזהב, כדי שלא נעסוק כל ימינו בדברים שהגוף צריך להם, ונשאר פנויים ללמוד חוכמה ולעשות את המצווה, כדי שנזכה לחיי העולם הבא. פשוט מאוד. מה שכתוב שהשכר יהיה, שיהיה מדינת ישראל משגשגת ופוריה ושלום, זה רק כדי שנוכל לשבת בשקט, ולעשות מעשים טובים, וללמוד תורה. כלומר, בעצם הקדוש ברוך הוא אומר, אם תשמרו את המצוות, אני אתן לכם תנאים טובים לשמור יותר את המצוות.
ומכאן מגיע השיר שפעם שרו של אברהם פריד. אני אשאיר לכם את השיר. השיר הזה נמצא, הרמב"ם מעתיק את זה מאברהם פריד, בספר הלכות מלכים וחימותיהם, פרק י"ב, הלכה ד', זה הלכה אחת לפני האחרונה ברמב"ם. תחשבו שהרמב"ם כתב את זה, הוא אמר לעצמו, זהו, אני מציתי את החיים, יש רק עוד הלכה אחת לכתוב לעם ישראל. וככה הוא כותב, לא נתעבו החכמים והנביאים ימות המשיח, כלומר לא השתוקקו החכמים והנביאים ימות המשיח. אתם לא מכירים את השיר של אברהם פריד הזה. תרשמו ביוטיוב אחר כך, לא נתעבו אברהם פריד. נחמוד, הרב גבריאלי ממות את השיר הזה. פעם שהייתי הרבה אוכל בישיבה, הרב גבריאלי, הוא היה שר את זה דמים, הרבה שנים. לא נתעבו החכמים והנביאים ימות המשיח, לא כדי שישלטו על כל העולם, כמו שחושבים הימניים, ולא כדי שישלטו על כל העולם, הימניים, ולא כדי שירדו בגויים, זה הימנים הקיצוניים, ולא כדי שינשאו את המעמים, השמאלנים, ולא כדי לאכול ולשתות ולשמוח, זה החומרניים, לא בשביל זה הם רצו את ימות המשיח, אלא כדי שיהיו פנויים בתורה וחוכמתה, החרדים, כמו שהחרדים אומרים. רוצים את המשיח, שיהיו פנויים בתורה וחוכמתה, ולא יהיה להם נוגס ומבטל. למה? למה אתה רוצה שיהיה לך פה שפע גשמי, שתוכל ללמוד תורה? ואז מה? כדי שיזכו לחיי העולם הבא. הוא אומר לך, רמב"ם, כמו שבארנו בהלכות תשובה. ככה הוא כותב רמב"ם. בארנו מה זה עולם הבא. עד כאן הרמב"ם. אז הרמב״ם זה מאוד יפה. השכר הגשמי, השכר הגשמי הוא בעצם יצירת תנאים טובים כדי שנוכל לעסוק בתורה ומצוות בהרחבת הנפש, כדי שנוכל להגיע לאידיאל, לדבר הגדול שהוא המפגש עם השם, שהוא העולם הבא, צדיקים יושבים ונהנים מזיו השכינה. דרך אגב, סוגריים קטנות. אצל הרמב״ם יש עיקרון שנקרא תחיית המתים, ויש שהסבירו, בשביל מה הרמב״ם רוצה שהמתים יחיו? מה, למה לא? למה, עולם רוחני זה העולם שהרמב״ם מייעד עליו. אז אומרים, בגלל הצדק האלוקי. כי יש דורות שחיו בעולם שהיה להם קשה לעבוד את השם. הם מגיעים לעולם הזה הטוב, כדי שיוכלו, לא, זה פלפול כזה ברמב״ם. ומהו תחיית המתים, שקשורה למה שאמרנו. נעצור כאן. הרמב"ם הוא מאוד יפה, אבל יש בעיה אחת. כל השכר הגשמי שנמצא בכל התורה כולה, הוא רק אמצעי, הוא רק בדרך. מקובלים לא אוהבים לקרוא את התורה, כאילו שיש בה משהו שהוא רק לא תכליתי. כל פסוק אומר את הכל. לא, לא נכנס לזה. אבל גם, מה זה הבריחה מהעולם הזה, שהרמב״ם מבריח אותנו ממנו? זה לא כל כך, המקובלים לא כל כך אוהבים את זה. ויש כאן דברים קשים עם צד פשט התורה. סליחה? יש פה רק שכר גשמי? אוקיי, גשם, סבבה. ברכת הארץ, יבולים, מצוין. שלום. אחר כך כתוב, אני עצרתי מקודם בקריאה, בכוונה. עכשיו אני ממשיך. ואכלתם ישן נושן, אנשי בני חדש תוציאו. ונתתי משכני בתוככם. וואלה, וואלה, זה כבר לא גשמי. ולא תגאל נפשי אתכם. זה פסוק קצת קשה. זה כנראה, לא כנראה, זה בטוח, לא במובן של... הכוונה היא... יש לזה פירושים מאוד עמוקים, בפנימיות, אבל הפשט לכאורה, אני לא מלשון לכלוך שנפלט, כמו שאתה מגעיל כלים, אז אתה מוציא את הטעם הבלוע בכלים דרך ההרתחה שלהם. כן, אני לא יוציא, לא יפליט אתכם, כלומר, לא יוציא אתכם ממני, לא תיגע להמשיך אתכם, והתהלכתי בתוככם, אחרי זה נעמיק בזה, מה זה מעטים משקל, והתהלכתי בתוככם, והייתי לכם אלוהים, אתם תהיו לי לעם.
שבור אותו תולכם, והולך אתכם קוממיות, קומה זקופה. יש פה משהו יותר מגשמי. זה שאלה אחת על הרמב״ם, או לא שאלה על הרמב״ם, אלא זה קריאת, זה רמז למשהו אחר שקורה פה. עכשיו יש לי קצת כמה שאלות. שאלה מפורסמת ששואלים כל הילדים, כל המבוגרים, כל האנשים מתמימים. זה לא הגן מה שקורה בפרשות ברכה והכללה. למה משה רבנו, הקדוש ברוך הוא פה, משה רבנו מספר דברים, למה הברכה היא כזאת קצרה? אתה רק מנמנם שנייה אחת בקריאת התורה, הפסדת את כל הברכה. היה צריך לחכות לשנה הבאה. למרות זאת הכללה, אתה מנמנם, אתה קם, אתה עדיין בתוך הבלגן הזה. למה הכללה כל כך ארוכה והברכה כל כך קצרה? איפה הקדוש ברוך הוא שכתוב עליו טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו? אומר המהר"ל, אתה יודע משהו מעניין? המהר"ל אומר, מביא מדרש חז"ל, אבל המהר"ל מפתח אותו. אומר המהר"ל, תראה, שמת לב שהברכה פותחת באות? הברכה פותחת באות, א', ומסיימת באות? תף. מגניב, קצת טוב. תמיד עושה ליהודים משהו כזה. והכללה לעומת זאת מתחילה בפסוק, באות ו'. באותי. זאת אומרת, זה גם שתי אותיות צמודות וגם הפוכות. ו' ו', כאילו. זה מדרש רבה? מדרש רבה. עברת עליו? יפה, אז המהר"ל מדבר על המדרש הזה. ואומר המהר"ל, אני אסביר לך משהו, בקשר לברכה ולקללה, וזה איתן כבר רמז לכל המבנה פה. אומר המהר"ל, יש מושג כזה בעולם שנקרא המקל והגזר. זאת אומרת, מורה בא לתלמידים מופרעים, אומר להם, תשמעו, אם אתם תעבדו יפה, אני אתן לכם שיעור חופשי, השיעור הבא, ותשחקו כדורסל. אם אתם לא תתנהגו יפה, אז אני משאיר אתכם פה בהפסקה. זוכרים? כאילו, יסודי אולי, שזה היה זה. כן. אם תתנהג יפה, תקבל כסף. אם תתנהג לא יפה, תקבל מכות. שני הדברים לא קשורים לדברים, לדבר עצמו. המקל והגזר לא קשור, אין להם שום קשר לדבר, אין להם שום קשר לתוכן של הדברים עצמם, כאילו, המורה לא בא ואומר, אם תלמד, אז אתה תדע, ואז העולם שלך יהיה מלא באור, כי למדת. אלא אם תלמד, תקבל סוכריה, אין קשר מן הסוכריה ללימוד שלך. והוא אומר, אם לא תלמד, אז אני אתן לך פאץ'. אין לזה שום קשר, הוא לא למד, זה לא שהוא הכניס את היד לאש והוא נכווה. הוא פשוט לא למד, ונותנים לו מכה חיצונית. כלומר, המקל והגזר זה חיצוני, אין איזה קשר לדברים עצמם. אומר המהר"ל פה, אני אסביר את זה קצת, אמנם יש לי הסביר אחר, אבל כרגע אני אסביר את זה ככה. הברכה שיש פה, היא לא גזר, היא לא סוכריה. הברכה, היא מרמזת אל תכלית העולם. תכלית העולם, לא אמצעי. והכללה, הכללה זה רק איזשהו, זה באמת מקל, הכללה היא חיצונית, הכללה היא לא מסדר העולם, היא תאונה, היא לא צריכה להיות, היא חיצונית. הברכה פה היא לא משהו חיצוני שנותנים לך צ'ופר, אלא הברכה פה מתארת את מה קורה כשמקיימים תורה ומצוות. זה משהו עקרוני שקורה, תכליתי לכתחילאי של סדר הדברים. ולכן בגלל שזה סדר הדברים זה מאלף עד תף. אלף עד תף מרמז שיש פה דבר שמתחיל והולך דרגה אחרי דרגה. הוא מתחיל באלף כי הוא מתחיל בגשם. מה זה גשם? להתחלת הברכה. ואז הגשם זה יורד למטה ומחולל דברים נפלאים עד שמגיעים אל האות תף. והאות תף זה אחרית וזה סדר הדברים. ואילו בכללה זה חיצוני,
אם תהיו לא טובים, תן לכם פליק, פלק, פלוק, פלק. בסדר? זה לא קשור לזה, זה פשוט עונש כדי לעצור, כדי לעצור את הדברים הרעים. הרב סמט מראה את זה כל כך יפה בעיונים שלו, הוא אומר, זה רק נדמה לנו, זה טעות אופטית, לחשוב שהכללה היא ירוקה. למה? להפך, מה שקורה שם, זה שאומרים, זה כמו שמישהו עושה משהו רע, אז יגידו לו, תשמע, עכשיו אתה קבל עונש קטן. אם תחזור בתשובה, חוזרים אחורה, לטובה. לא תחזור בתשובה, נעצים את הכאב. לא תחזור בתשובה, נעצים את הכאב. תעקבו אחרי פרשת הכללה ותראו, שזה לא, ניתן לכם עוד, ניתן לכם עוד, ניתן לכם עוד, ניתן לכם עוד, הפוך. אני אתן לכם קצת. לא תשמעו לי ותחוי מקרי, אני אוסיף לכם עוד. וככה מגיעים עד, שימו לב שהכללה, יש בה שתי פרשיות פתוחות וסתומות. יש בה שתי פרשיות. הפרשייה, עד סוף הפרשייה הראשונה אין גלות. רק הגברת האיסורים בארץ ישראל. בפרשייה השנייה כבר יש גלות. כלומר, בעצם אני לא שאתם עושים רע ואז מלא כללות עד שאתם הולכים לגלות. מה פתאום? תן לך מכה אחת. חזרת, אתה חוזר לטוב. לא חזרת, שתי מכות. עוד מכה כאילו. בסוף יש גם גלות. זה רק מעצים את זה, שזה רק נדבר לנו שהכללה היא ארוכה. היא פשוט סבלנית. פה לפחות, פחשות בחוקותיי. זה הכללה והברכה. הברכה היא איזשהו תהליך שהולך ומתעצם, הולך ומתעצם של הטוב, של ייעוד העולם, ולכן הוא קצר, למה הוא קצר? כי העונש החיצוני אפשר לפרש אותו. ואילו הברכה, עליה נאמר, אין הברכה שרויה אלא בדבר הסמוי מן העין. למה הברכה קשורה לדבר הסמוי מן העין? כי הברכה קשורה לתכלית העולם, ולכן זה כמו שהרמב"ם כותב, שבית המקדש השלישי של יחזקאל, אף אחד לא יודע בדיוק איך הוא יהיה, כי צריך להגיע לימיו כדי להבין אותו. זאת אומרת, זה באמת דבר שהולך ויש לנו פה רק רמזים. בדרך הזאת שהמהר"ל אומר, הולכים כל המקובלים. אם זה רבי יהודה הלוי, בסגנונו, אם זה הרמב"ן, ואם זה רבנו בכי פה. ובעצם אני אעמיק קצת בדברי המקובלים. הם בעצם באים ואומרים, מה שבעצם הברכה פה רומזת, זה לא רק לשפע גשמי, במובן שהיא מדינת ישראל משגשגת. היא מרמזת על עתיד קצת פלאי. אני רוצה להסביר לכם מה הכוונה עתיד קצת פלאי. המתח הזה בין פירוש של הרמב״ם, הפירוש הנגלה, הפירוש של המקובלים, שהם אומרים שזה לא רק סתם טובת עולם הזה, יש פה רמז דברים יותר עמוקים שהתרחשו בתוך העולם הזה, בתוך העולם הזה, אין פה העולם הבא באומן הפשטני, תכף נראה שיש כאן העולם הבא, אבל לא באומן הפשטני, אבל מדובר פה על עולם הזה שהוא הולך ונהיה יותר מאיר, יותר גבוה, יותר זך, עולם הזה אילאי כזה, זה רמוז במחלוקת בין התנאים לגבי פירוש של אחד הפסוקים פה. יש פה פסוק, וישבתי חיה רעה מן הארץ. נחלקו שני התנאים, רבי יהודה ורבי שמעון בר יוחאי. רבי יהודה אומר, וישבתי חיה רעה מן הארץ, הכוונה היא כזאת. אמרתי לכם שבעולם העתיק אנשים פחדו מחיות רעות. בגלל ש... במקום שהיה חרב, היו מגיעות חיות רעות. מקום שהיה ברכה, היו אנשים, היה חקלאות, היה חיים אנושיים מפותחים, מבונים, אז החיות הרעות נסוגו. אז מה זה משבטי חיה רעה מן הארץ? שארץ ישראל לא תהיה ארץ חרבה, אלא תהיה מיושבת. וככה לא ניפגע מחיות רעות. זה מזכיר את העולם הזה המוכר לנו, שהוא בעצם מה שאומר הרמב״ם. וזה מזכיר את הפירוש של הרמב״ם בהלכות מלכים. מה הכוונה וגר זאב עם כבש? זה משל, שיהיה שלום. אולי מחר, מצרים
תבוא ותאמר לעם ישראל, בואו נעשה שלום. כרגע יש לנו מלחמה עם ישראל. מלחמה קרה. והם יגידו, בואו נעשה שלום. זה גר זאב עם כבש. כן? אבל רבי שמעון בר יוחאי מפרש פירוש אחר, והרמב"ן אומר על רבי שמעון בר יוחאי שפירושו הוא הפירוש הנכון. הרמב"ן פוסק הלכה במחלוקת אגדתית כרבי שמעון בר יוחאי, במרכאות. מה אומר הרמב"ן? מה אומר רבי שמעון בר יוחאי? וישבתי חיה רעה מן הארץ. הכוונה, וישבתי רוע החיה הרעה מן הארץ. כלומר שהעריות לא יטרפו את הצבעים. כמו שכתוב, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדיר בעץ. וכל הנבואה היפה בישעיהו, שמספרת על כך שהמוסר והצדק והטוב חודר מעולם האנושי לעולם החי, ויש שלום בטבע. אז מדובר באיזה טבע פלאי. זאת אומרת, מה, אתה חושב שהעולם הזה זה מה שאתה מכיר היום? אומר הרמב"ן, הפרשה הזאת מרמזת על החזרה של העולם למדרגות הקדומות שלו. בסוד הפסוק, מה שהיה, איך אומר קהלת? מה שהיה הוא שיהיה. מה שהיה המדרגה של העולם, של גן עדן, הוא שיהיה. מה זה גן עדן? גן עדן זה מזכיר קצת את אצבע הגליל. עצים, נחל, צל, כפות מרים, פירות, שלווה, שבת, עולם של שבת, שלום, שבת שלום, עולם מאיר. כלומר, רבי שמעון בר יוחאי אומר, וישבתי חיה רעה מן הארץ, הפסוק הזה בא לרמז, שהעולם עצמו הולך למדרגות של יופי ועדנה, והוא נהיה עולם יותר מהיר. ברור שאם יש שלום בין בעלי החיים, אז שלום בין האנשים, זה בטח כמה מהלכים לפני כן. ואז מגיע הפסוק, שני פסוקים שמתארים את המציאות של השם. אחד, ונתתי משכנים בתוככם. מה זה ונתתי משכנים בתוככם? בתוככם, אתם פה, ואני נותן את משכנים בתוככם, באמצע. אני פה, ואתם פה מסביב. ואחר כך כתוב, והתהלכתי. הקדוש ברוך הוא אומר, והתהלכתי. מה זה להתהלך? להתהלך זה לא ללכת. מה ההבדל בין ללכת ולהתהלך? להתהלך זה כאילו לא ללכת למגמה מסוימת, כמו שאתה אומר שמישהו אומר איזה כיוון אתה מלא שאתה מתהלך. ללכת לפה, ללכת לשם, זה מה שנקרא טיול של שבת. אתה לא הולך לאיזשהו מקום, אתה מתהלך. והתהלכתי איפה? בתוככם. כלומר, אתם חיים, וההתהלכות שלי היא בתוך החיים שלכם. החיים שלכם. חיי הטוב, החופש, העדן שלכם. אני רוצה שנייה להסביר את הדברים. לפי המקובלים, העולם הבא, רק שנייה אחת יום. אתה כבר בוגר, אתה כבר חזרת את הציוד, אז רק שנייה. לפי המקובלים, אה,
העולם הבא, הוא מנצנץ מתוך העולם הזה, הוא עולה מתוך העולם הזה, הוא בעולם הזה, כמו שגן עדן, הרי יש פער יותר גדול בין מוות לגן עדן, יש משהו יותר גדול משני הדברים האלה, הרי בעצם גן עדן זה היה שאין שם מוות, אז גם פה, התכלית של העולם הבא, העולם הבא, זה דביקות אלוקית, אבל הדביקות האלוקית היא מתרחשת בתוך העולם הזה. יותר נסביר את זה. מה אתה אומר, אירון? מה? כן. כן, זה נושא רחב, כי ברגע ש... לעתיד לבוא, אנחנו נראה בבעלי החיים אישיות. כן. אנחנו נראה את המשמעות של כל בעל חיים. למה? אז אתה לא, כמו שאתה, נכון, אתה לא, אין לך חשק לאכול אותי. כי אתה אומר, מה, כאילו, שלומי, יש לו משמעות, למה שאני אוכל אותו? נתיד לבוא ככה, תסתכל על כל דבר, על כל בעלי החיים. זה נושא הרחב. דיברנו על זה בפרשת נוח, כי שמה, לא נדבר על זה עכשיו, כי זה נושא לפני עצמו של מעלי החיים. אבל עכשיו אני רוצה להסביר לכם את ה... אבל הרמב״ם אמר שהעולם הבא להשגת השם. עכשיו אנחנו אומרים שהעולם הבא זה משהו שקורה בעולם הזה. זה לא סותר. אני אסביר לכם למה זה לא סותר, וזה חייב לא לסתור. יש לי שאלה אליכם. מה זה העולם הזה? זה מגרש משחקים? זה... מה זה? העולם הזה הוא יצירת אומנות של אומן. איך קוראים לאומן? קדוש ברוך הוא. זאת יצירת אומנות מדהימה, כי היא לא סטטית, זה ציור בקיר, אלא היא משהו מאוד דינמי. יש בו כוכבים אינסופיים, בתוכם יש כוכב אחד, זה אנחנו, בתוכם יש כל הטבע, בתוך כל הטבע יש את כל האדם, בתוך כל האדם יש את ישראל, בתוך כל ישראל יש את הנשמה שלי. זה אוקיי, זה יצירת אומנות מטורפת. יש שאלה, איך אתה אמור להכיר את הקדוש ברוך הוא? איך אתה אמור להכיר את האומן? אתה צריך לסכה על היצירת אומנות שלו. עכשיו, אם זה יצירת אומנות דינמית, כשהיצירת אומנות תהיה במלוא הדרה, במלוא שלמותה, אז איך אני אתענג על השם ואהנה מזיו שכינתו? כפי שהרמב"ם רוצה. אני אלך לי בתוך העולם הזה, אני הולך והידיים בכיסים, נושם לי נשימות, ומריח את ריחו של העולם הזה, זה ריחו של אלוקים. מסתכל, שוזף את עיניי ורואה את כל הטבע, את כל החיות, את כל האנשים, את כל היצירות, הכל זה אלוקים. אני שומע את האריה ושומע את שירתו, אני רואה, הכל אלוקות, זה נקרא את הנגע לשם, זה נקרא את הנגע שכינתו. מה, העולם הזה הוא איזשהו משהו שצריך לעבור אותו? זה יצירת אומנות. זה שאנחנו אומרים עולם הבא, זה לא כי יש משהו אחר, במובן הזה שהוא פשוט אחר. וזה כאן פרוזדור, במובן שרוץ מהר תעבור אותו, מקום חשוך. איזה מקום חשוך? תראה איזה יופי, יש פה ערים, יש פה צמחים, יש פה פרחים. אני רוצה לעזוב את הפרחים. מה? קדוש ברוך הוא ברא את הפרחים, תן לי להתעכב עליהם, נכון? כל פרח יצעק את הצעקה שלו, שאני חלק מהאלוקות. וכשאתה תראה פרח, ותריח פרח, אז אתה תתענג על השם ותענה מזיו שכינתו. שמעתם על שבת? מה, בשבת אנחנו ברוכים מעולם הזה? מה פתאום, להפך. עונג שבת, אז תתענג על השם, ולך מתענגים על השם. שבת. בית יפה. מאכל. איזשהו, יש כאילו, זה מלא עולם הזה. שבת זה מלא עולם הזה. אז עולם הזה שהוא מאיר, שהוא בכלל לא גושמי. זה הכוונה שהמלאך הרע אומר אמן למלאך הטוב. אתם זוכרים את הסיפור הזה? הכוונה המלאך הרע שהוא אומר אמן, כי הוא, אין כבר, אין את הפער הזה. טוב, לא משנה. בין חומריות לגשמיות, בין חומריות לרוחניות. ולכן אומר הרמב"ן, אל תחשוב
שהברכות פה זה ברכות חומריות, הוא אומר הרמב"ן, והרמב"ן זה קבלה קדומה, ולכן הוא מלא רמזים, והוא כותב כאן, על דרך האמת, אתם יודעים ברמב"ן שכתוב על דרך האמת, כוונה, לפי חוכמת הקבלה, על דרך האמת הברכות האלה, עוד הם ברכות שמיים בעליונים, וכולי וכולי וכולי. הוזכר כאן גן עדן והעולם הבא ליודעיו. אל תכנו שם פה עולם הבא, יש פה עולם הבא, ליודעיו. מי שימין צוד העולם הבא. מה זאת אומרת ברכות שמיים בעליונים? עכשיו בוא נקרא את כל, בוא נקרא את הפרשה הזאת, כמו שהרמב"ן קורא אותה. ומה הכל מתחיל? מהגשם. כתוב כאן כך. ונתתי גשמכם ביתם. אחר כך כתוב ונתתי שלום בארץ. כאילו פעמיים, ונתתי גשם, ונתתי שלום. אומר הרמב"ן, גשם זה מילה נרדפת למילה שלום. מה זה גשם? גשם זה לא H2O. מי שזוכר כימיה? זוכרים? H2O. מם, מם ויוד. חמצן, מימן, מימן, וחמצן. מם, יוד, מם. אז הגשם זה לא רק נוזל שיורד מהשמיים. גשם זה שפע של אור אלוקי. יש פסוק בספר איוב, יפיץ ענן אורו. והגשם נקרא שלום, כי הוא מחבר את השמיים אל הארץ. הוא עושה שלום בין השמיים והארץ. ומה קורה כשהגשם יורד? אמרתם קודם, צריכים רק גשם. כשהגשם יורד, אז הוא מרווה את האדמה. ואז מן האדמה עולים כל מיני צומח, עשב ועץ, ואז יש עצים עם צל, בעצים יש ציפורים, ויש כל שירה של הציפורים. מי שמתעורר לוותיקין, שומע את שירת הציפורים, נכון? זה לא יאומן כמה ציפורים נמצאים על עץ אחד, אפילו בעיר. ואז יש זרעים ויש פירות ויש בעלי חיים. בעלי חיים זה דבר כך יפה. אנשים הולכים לגני חיות. אתה רואה מהבית את הגן חיות אותה, אחי? עכשיו אתה בצד השני. אם אתה עולה על הגג. אנשים, חיות זה דבר מקסים. והחי ממלא את הארץ. והארץ ויצירת האמנות היא בעצם מסגשגת, והאדם משיג את השם דרך הבריאה, ואז האדם יוצר ופועל, וכל החיים הם מלאים בעומר, בגילוי של השם. ולכן בעצם בתוך הברכה אומר הרמב"ן, גנוז טובת העולם הבא. בקריאה פשוטה, רק סגזוג של העולם הזה, אבל בקריאה עמוקה, מה שנקרא, מה גנוז פה בין המילים, גנוז פה שבעצם העולם הזה נפתח לעולם פלאי, שהוא העולם הבא, שהוא עוצמתו ותארתו ועליוניותו של העולם הזה. יכול להיות שאם תקראו לפי קריאת הפשט הראשונה, אתם תראו שיש בו גם תהליכיות כזאת. זאת אומרת, בהתחלה יש ברכה, ואז יש עוד פעם אויבים, אתם מתגברים עליהם, יש ברכה יותר רבה. התהליכיות הזאת רומזת פה, כאילו בהתחלה כתוב, יהיה גשם, יהיה ארץ תיתן תבולה, ויהיה שלום. אבל אחרי זה כתוב פתאום, ורדפתם את אויביכם. ואז כתוב עוד פעם, והפרתי אתכם והרביתי אתכם. ורק אחרי זה מנתתי משכנים בתוככם, יש פה רמז על כמה עליות וירידות. פעם שמעתי משהו יפה, אבל קצת התקלקל.
פעם, לפני שהיה את הכביש החדש לירושלים, אז הדרך לירושלים הייתה בנויה בירידה ועלייה וירידה ועלייה בסוף. בסדר? היום עשו שם את כל הזה. התהליכיות הזאת היא מרמזת שהברכה, יכול להיות שזה ברכה ויש איזה עצירה, ויש עוד פעם, יש פה התגברות, לא שזה כאילו פשטני, כמו מדינת ישראל, היינו במלחמת העצמאות, ניצחנו, חשבנו שלווה, כשתיימים, ניצחנו, חשבנו שלווה, מלחמת הזאת, שאין השם עדיין, ההגנה על ישראל בדור שלנו, אחר כך תבוא ברכה יותר גדולה, מדרגה לדרגה, העולם הופך ונהיה אלוקי יותר. סיימתי, אני רוצה לתת עוד סיומת אחת. האם הרמב"ן והרמב"ם חולקים? האם המקובלים והרמב"ם חולקים ביניהם? כן ולא. כן אמרנו. הרמב"ם מדבר על עולם הבא של נשמות, שקשור למצב שאדם לא חי, שקשור לעונג רוחני, שאנחנו בכלל לא מבינים, שנשמה מתענגת על השם, והרמב"ן, אומר, העולם הזה, אני רק אומר משהו, זה, תלכו עם זה, אני לא חושב שזה, אני לא רוצה להסביר את זה יותר מדי. לא, אני יודעתי, אני חושב שאין פה מחלוקת. אלא, זה נושא קצת עמוק, רק אני אגיד לכם, העולם הזה כל הזמן עולה מדרגה, עולה מדרגה, עולה מדרגה. יש את האלף השביעי, מה עם האלף השמיני? מבחינה רוחנית, העולם הזה בהתחלה יש תיקון עולם האצילות. השבת שעתיד לבוא יש עולם האצילות. אבל לפי פנימיות התורה יש מעל עולם האצילות, עולמות גבוהים יותר, עולם העקודים, לא משנה, לא מבין בזה. אבל זה, ואז בעולם, ואז כל הבריאה החומרית נהיית יותר רוחנית. זה כמו למשל שלפני המון שנים הבריאה הייתה מאוד חומרית, היום היא הרבה יותר רוחנית. הבריאה שלנו הרבה יותר רוחנית, אנשים טסים, יש בינה מלאכותית, הכל פה נהיה רוחני. אתם מבינים, הכל נהיה רוחני כל הזמן, אז עדיין אנחנו בתוך עולם גשמי. מי יודע מה יהיה באלף השביעי? העולם יהיה כוח מאיר, כאילו הגבולות בין נשמה לגוף, הם התחילו להתשטש, ואז שמגיעים לאחרי עולם האצילות, אל עולם העקודים, שמה, כאילו מה אני יודע, זה אומר שזה אולי עולם, שבו העולם הזה קיים, אבל בצורה רוחנית, כי אתה הולך אל המחשבות של האומן, איפה יצירת האומנות הייתה לפני שהיא נוצרה? מלאכי, לפני שציירת את הציור, איפה הוא היה? פה. הוא היה, אבל הוא היה פה. נכון? מאיפה הצטע אותו? מפה. כלומר, שאתה הולך לציור היותר רוחני, אתה בעולם הזה, אבל העולם הזה נהיה עולם מאוד מאוד רוחני. ויש גם מעל. ועל זה נאמר, ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא. יישר כוח.